זה יוסף דוד זיכרונו לברכה, וזה משה מרדכי זיכרונו לברכה. זה הנרות של משה מרדכי ויוסף דוד, וזה נרות שדולקים כל הזמן, זה נרות תמיד. הגענו לשם ב-11 ורבע, עלינו את ההר. בדרך ביקשו ממני ילדיי שהם רוצים ללכת השנה להדלקה לתולדות אהרון. תולדות אהרון זה מתחם העליון שגובל עם הציון של רבי שמעון בר יוחאי. אני נתתי להם אישור בלוויית אחיהם הגדול, ואני נשארתי עם הבן הקטן ברחבה התחתונה של תולדות אברהם יצחק. שוטרים, קשר טוב. כוחות הצלה לאזור 27. מבקשים מכל הקהל, בבקשה, תתרחקו. רבותיי, כנסו לשטח, תתרחקו משם. תתרחקו משם, תעשו חסד. אני פונה לבן שלי הקטן, שניאור, אני אומר לו, מה אתה אומר, שניאור, אבא דואג לילדים? מה שלום יוסף דוד ומשה מרדכי, מרגישים טוב? אז הוא אומר לי, לא. האירוע החל בשעה 01:00 לפנות בוקר, ואנחנו באירוע קשה, ואנחנו בטרגדיה גדולה, והלב שלנו, של כל המדינה וכל גורמי ההצלה, כמובן, עם המשפחות של ההרוגים, עם הפצועים. אחרי שעבר בערך רבע שעה מתחילת האסון, אני רואה שבינתיים אופנוען של זקה מוביל כמות רצינית של נייר כסף כזה לאסיפת גופות. אז הבנתי שזה נראה כאירוע רב נפגעים, השם מרחם. קבא, תבואו לפה בבקשה. ציר בויין, קבר, לפתוח בדחיפות, להזרים כוחות הצלה. מתחיל לבכות, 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 והבן שלי הקטן נמצא לידי ושואל אותי, אבא, מה קרה? ואחר כך הוא מבין שהוא לא צריך לשאול הרבה שאלות. אני הייתי עד שעה וחצי לפני שבת באבו כביר. וכך עבר הלילה בציפיות, באמונה, בהתחזקות. העיקר מה שכאב לי זה, אמרתי, ריבונו של עולם, יהודים באו לשמוח בשמחת ההילולה של רב שמעון בר יוחאי. רב שמעון בר יוחאי אמר, שהוא יכול לפתור את כל העולם מן הדין, אז לא ייתכן שיהיה אסון פה. וזהו, כשזיהיתי אותם, הבנתי שזהו זה. שלום לכם, אנחנו במשדר מיוחד בעקבות האירועים הלילה, אחד האסונות הכבדים ביותר מתולדות המדינה, 44 הרוגים לפחות באסון הילולה במירון. זה הכינור שלו. הכינור שנדם. יוסף דוד היה יודע לנגן בכינור. הוא למד לבד. הוא לא למד אצל אף מורה. הוא לבד, היה לו חוש מיוחד. הוא היה הולך עם הכינור שלו לשמח לבבות שבורים. פה רואים את יוסף דוד מנגן בכינור, ומשה מרדכי לידו. כל הזמן הם היו ביחד. הם היו ילדים מיוחדים. רגישים לזולת באופן מיוחד. אתה חושב שהיה אפשר למנוע את האסון הזה? בוודאי שיכלו למנוע. שנה שעברה היה יותר אנשים מכל שנה, כל השנים היה מאות אלפים. ולא היה שום דבר, כי המדיניות הייתה של האחראים הקודמים לא לשים חסמים, לתת סירקולציה לכל הכיוונים. העיד לי מישהו מתוך המדרגות שאמר לי, היה שם מחסון, היו שם כמה שוטרים, שבן אדם שירד במדרגות לא נתנו לו לעלות חזרה. זאת אומרת, עמדו שם שוטרים וגלגלו אנשים מהמדרגות, לאיפה? לתוך המסה שהובילו אותם לשביל המוות. כל מיני עסקנים שנראים חרדים ובעצם אין להם עם החרדים כלום, הם פשוט פעלו בדרכים לא כשרות, ביחד עם הרשויות, לאשר להם שהם יהיו בלעדיים על ההר. מכל מיני סיבות, אינטרסים, פשוט אינטרסים. זה זועק לשמיים. פה נעשתה פשיעה, פה נעשה רשלנות ממדרגה ראשונה, והרשלנות הכי גדולה שאדם לא לוקח אחריות. לקחת אחריות זה נקרא טעיתי, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני לא מתאים לתפקיד, אני הולך הביתה. יש לי את הרושם
שאומנם זה ועדת חקירה ממלכתית, אז זה יהיה, זה בסוף יסתיים כוועדת טיוח. אני במקום הרשויות לא הייתי נותן לגוף שקשל באירוע הזה לחזור ולנהל את האירוע השנה, את ההילולה. זה שערוריה, הכתובת על הקיר. מה היה הדבר הנכון לעשות אם כבר משנים השנה? השינויים שהיו צריכים לקרות, לחלק את ההר לאזורים ולפזר, לא לעשות הדלקה אחת, אלא לעשות 20 הדלקות. ולעשות סירקולציה בין אזור לאזור. לקרוא לרבנים את הכס הצע איתם, איך רותמים את הציבור, לקחת אחריות ולהבין שיכולים להתפלל גם בלי להידחף וגם בלי להיכנס לציון, אלא להסתכל על הציון מרחוק ולהתפלל. לתכס הצע, לשתף. אין מלך בלו עם. אם אתה לא מתייעץ עם העם שלך, איך אתה רוצה לשלוט? אנחנו לא ניסינו להשכיח את האסון הזה מלבינו. אנחנו חיים איתו. בשולחן שבת, שתי הכיסאות האלה, הראשונים, מיועדים ליוסף דוד ומשה מרדכי. הם נמצאים איתנו. אנחנו מאמינים הרי בהשארת הנפש. הפרידה זה רק מהגופות. הנשמות שלהם איתנו, כל הזמן.